תושבי העיר ליטו נמלטו בסוף השבוע מהמראות האלה. It was stunning how quick, you know, we had gone from no fires to just fully engulfed. העיירה הקטנה שבשבוע שעבר נמדד בשיא של כמעט 50 מעלות, מתמודדת עם לא פחות מ-170 שריפות שגבו את חייהם של שני בני אדם ועשרות שעדיין מוגדרים כנעדרים. You know, also the concern for the people that were in those buildings. And you know, and the fact that we don't know if they all got out alive, that's very, very hurt. הטמפרטורות ירדו קצת, אבל תנאי מזג האוויר קשים מאוד. שילוב של חום, יובש וברקים מזדמנים מצית שריפות נוספות, והמומחים מזהירים שזו עשויה להיות המציאות החדשה באזור. We're likely going to see conditions like this not every single summer, but the majority of summers going forward. As far as the normal, conditions are going to continue to change, and in some cases, they'll get much worse. ובעוד בחלקה הצפוני של ארצות הברית מתכוננים להתפשטות מהשריפות בקנדה, בדרום מתכוננים לסופה. הסופה הטרופית אלזה הכתה אתמול בחלקים מהרפובליקה הדומיניקנית ובהאיטי. כעת היא מתקדמת לכיוון קובה, ג'מייקה, ואחר כך תגיע גם לפלורידה. היא הותירה אחריה הרס רב והביאה למותם של לפחות שלושה בני אדם. לא רק באמריקה, גם השכנים שלנו בקפריסין נלחמים באדמה בוערת. מילומה פרגמטיקה היא מיה טרגודיה, היא הופיעה דן איפירקסה פרויבומנו, פלין טיס פריודו טיס איזבוליס, תוכי 1974. הלהבות בגיבוי רוחות חזקות התפשטו בדרום האי והובילו לפינויים של עשרות כפרים. Εθελοντές πολιτικής άμυνας έχουν εντοπίσει πριν από μία περίπου ώρα τέσσερα πανθρακωμένα πτώματα σε ορεινή περιοχή έξω από το χωριό Οδού. Υπάρχει αυτή τη στιγμή πλήρης κινητοποίηση, έχει αποκλειστεί ο χώρος, μεταβαίνουν οι ιατροδικαστές. Καφρισίν παντά λιμδινότ Ευρώπα μπεβακασά λεσίου αμπεχιμπούια στρεφότ. Μπαλάιλα, εισάρνου τα ιετσιά σελ σνέι μετωσέι κιμπούι לקפריסין יחד עם חומרים וציוד שיסייעו שם בהשתלטות על השריפות. גם משלחת ישראלית יצאה לשם היום וב-19 אנשי צוות. כרגע אנחנו חוברים לעמיתנו הקפריסאים במטרה לבצע הערכת מצב ובתקווה שעוד היום אנחנו נוכל לסייע להם במאמצי הכיבוי. נקפוץ למרכז יפן. שבועות לפני האולימפיאדה, המדינה נאבקת בגשמים כבדים ומפולות בוץ. This is warning of a potential another potential mudslide. הרשויות מחפשות אחר 20 נעדרים שנסחפו במפולות. עד כה נקבע מותם של שניים. ימה תו ימה נו איימה נו תנימה נינתתי נצנה. קיו נה סקמיצ'י גא סונו ממה דוסקי ליו דה נגסקת קווה נינתתי שמטה תיו קנג'י דה. קודי שם אוי תוכו ננדה דה. נינגי אוקלטה שתו איני קנה תוכה סונדה כותו אומו תו נה נקה. בכל שנה זה נראה שהקיץ בוער יותר והחורף סוער יותר, אבל אם לא נראה שינוי דרמטי במדיניות האקלים העולמית, וגם אם כן, אל המראות האלה, פשוט נצטרך להתרגל.